כן, אנחנו פרשת בראשית. ישנם הרבה חידושים בפרשה הזו. זאת אומרת, פרשה מאוד יסודית. אז אני אגיד ממש משהו, נקודה מאוד קטנה בפרשה. קודם כל, על בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, שזה פסוק שאמור ללוות כל יהודי ויהודי במשך כל ימי חייו. זה לא משהו שאתה יכול לזכור אותו רק בשבת, או בתפילין, או בקריאת שמע. בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אנחנו צריכים תמיד שאנחנו מסתכלים על הבריאה הזאת, ולשאול שאלה, מי ברא אלה? וזה בעצם, כשאתה עונה את התשובה, כל החיים שלך מקבלים משמעות. אם אתה מסתכל על הבריאה, אנחנו חיים אותה יום-יום. וזו הדרך הנכונה ביותר לאדם להיות באמת באמת ירא שמיים ומצליח. שיוויתי השם לנגדי תמיד, כי מימיני באלימות. אומר הרמ"א, זה כלל גדול במעלת הצדיקים. כשאדם רואה את הקדוש ברוך הוא כל ימי חייו, הוא רואה את זה בפרנסה שלו, הוא רואה את זה עם הילדים שלו, הוא רואה את זה בבריאות שלו, הוא רואה את זה בכל רגע ורגע. זה כלל גדול במעלת הצדיקים, כי אם אתה רואה את הקדוש ברוך הוא מולך, בוודאי שאתה תעשה טוב ולא תעשה רע. כל אחד ואחד שבורא עולם עומד לו מול העיניים, איפה תזוז? אין לך לאן לזוז. אתה הולך בתלם. מתי קוראים טעויות? כשאנחנו שוכחים מהקדוש ברוך הוא. בריאת העולם, לכאורה, ככה שואלים חז"ל, היא לא הייתה אמורה להיות כתובה בתורה. בראשית ברא אלוהים. לכאורה התורה הייתה צריכה להתחיל. החודש הזה לכם ראש חודשים. מה זה תורה? תורה זה מלשון הוראה. את הקדוש ברוך הוא בתורה הקדושה בא להורות לנו את הדרך אשר בה נלך. מה לעשות? מצוות, עבירות, מה לעשות, מה לא לעשות. אז שמה צריך להגיד לנו את בראשית ברא אלוהים? מה זה קשור עכשיו למה שאני צריך לעשות בבוקר? אלוקים ברא את השמיים ואת הארץ, והארץ ובבור, וחושך על פני תהום, ויאמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור, ויהי חושך וכו'. מה זה קשור לתפילין, למזוזות, לאכילה, לשתייה, למצוות שאני עושה, לצדקות שאני צריך לעשות, לחסד שאני צריך לעשות? התשובה היא פשוטה. יש תשובה בחז"ל שכוח מעשה וגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. עם ישראל באו וכבשו את ארץ ישראל, וכולם באום, השתבח שמו לעד שמאוד אוהבים אותנו. מה זה? לקחתם לנו את הארץ, ברוך השם, אירופה גם, שיש להם באמת, אין להם דם על הידיים בכלל, כולם שם צדיקים וקדושים, הם כל שני וחמישי קמים ואומרים, פלסטינים, פלסטינים. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? אני בראתי את העולם, בראשית ברא אלוהים, אני בראתי, שלי היא, ולהם נתתי, מה אתה רוצה? זו סיבה אחת שאומרים חז"ל, אבל סיבה נוספת, והיא מאוד פשוטה, זה שאדם בעצם כל חייו חי את הפסוק הזה, את התהליך הזה של בריאת העולם, אתה רואה דרך הבריאה את בורא עולם. כשבן אדם שואל אותי איפה הקדוש ברוך הוא, אני שואל אותו איפה, אתה לא רואה אותו. אין על זה תשובה. זאת אומרת, אין אדם בעולם שיכול להתמודד מול שאלה כזאת. יש אדם שקרן, אדם שהוא לא, הוא חוטא לאמת, אבל אדם אמיתי, מי ברא אלה? תסתכל על הבריאה, שהיא הדבר המשוכלל ביותר בעולם, כן? היום שמעתי על רופא שהמציא איזו תרופה למחלת הסרטן, לסוגים מסוימים של סרטן, כן? הוא מקבל פרס נובל. כשאני שומע את זה, אני חושב לעצמי, גוף האדם, מיליוני רופאים ברחבי תבל כבר מאות בשנים, אלפים של שנים, מנסים לנתח מה זה גוף של אדם, כן? ולא מצליחים. הנה רק עכשיו בא זה דוקטור וגם גילה, צערנו הרב, מתים מזה כל יום. רק היום הוא מצליח לגלות מה זה גוף האדם, מה הטכנולוגיה הזו שקוראים לה גוף האדם. אז אתה תסתכל על גוף האדם, תשאל את עצמך, מי ברא אלה? על השמש, על הירח, על הכוכבים, והתורה מפרטת לך, בפרוטרוט, שהקדוש ברוך הוא ברא ביום הזה את זה, וביום הזה את זה, ואת האדם האחרון. למה אומרת הגמרא, שאם יבוא האדם ויעשה דאווינים, נגיד אני ואני ואני, יגיד לו הקדוש ברוך הוא, חביבי, יתוש קדמך. אתה נצרת האחרון, יתוש היה בעולם לפניך. הפרשה הזאת היא פרשת בראשית, היא פרשת האמונה. היא פרשה שבה אתה בעצם לומד איך אתה יכול להגיע לראות את הקדוש ברוך הוא. אם אתה מבין שהוא עשה אותך, איך הוא עשה אנחנו לא מבינים. מישהו יכול להבין איך דרך רוחניות נוצר גשמיות? גם המקובלים מסבירים את זה, אבל אין לזה הסבר שההיגיון שלנו מבין, כי אנחנו קטנים מדי, שכל שלנו קטן מדי בשביל להבין. אבל המציאות היא מה שנקרא מה שאתה רואה מול העיניים, אתה לא יכול להכחיש. מול העיניים אנחנו רואים בריאה מדהימה. כל יום שאנחנו רגילים כבר רואים את השמש, שמיים, ירח, כוכבים, ים, מפלים יפים, עצים יפים, פירות מדהימים שיוצאים לנו מתוך האדמה.
פרי יוצא מתוך האדמה, התרגלנו לזה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, אל תתרגל. כל פעם שאתה אוכל פרי, תשאל אותך מאיפה בא פרי? מתוך אדמה, מתוך גרעין שגדל, מתוך עץ, ויצאו פירות מדהימים, מסביעים, יפים למראה, נעימים להערכה, טעימים לחך. זה דבר מדהים. מי ברא אלה? אתה מבין שיש בורא לעולם. אם יש בורא לעולם, הכל בסדר. כל השאלות נגמרו. אם אתה לא מבין שיש בורא לעולם, או שאתה שוכח שיש בורא לעולם, מתחילות שאלות. אם אתה מבין שיש בורא לעולם, איזה שאלה יש? מה יש לשאול? גם אם אני לא מצליח להבין למה קרה כך ולמה קרה כך, יש מסדר. אם יש סדר, יש מסדר. הפרשה הזאת תמיד מחזקת אותי. מה שהיינו קוראים בילדים בבית ספר, כן? ותלה מאורות, ברכי השמיים, הכל מסודר. ואתה פשוט מתחבר בין השמש לפרשה. שהקדוש ברוך הוא תלה את השמש ביום ואת הירח בלילה, והכל בצורה יפה כדי שיהיה חושך. למה חושך? שאנשים יוכלו לנוח. אם היה כל הזמן אור, אפשר לישון. אין משלווה. הקדוש ברוך הוא עשה יום, עשה חושך, עשה ימים, ים, ואתם רואים מה קורה כשהים קצת מתנגש עם האדמה, איזה אבדות נוראיות. גבול שם לים, שהמים לא יוכלו לעבור. לפעמים שעושים בלגן, אז הקדוש ברוך הוא משחרר. הבריאה מדברת אליך, בתור יהודי. לא דווקא בתור יהודי, אתה יודע, אני לא מבין גם גוי איפה הוא חי. אנשים מדומיינים, מדומיינים. בן אדם בא אליך, אבולוציה, שמה אבולוציה, בסדר, תקרא לזה איך שאתה רוצה. מי ברא את הבריאה הזו? איפה אתה חי לך, נשמה? הדבר הזה הוא דבר מאוד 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 מחזק. ואני חושב שבפרשה הזאת, אם ניקח אותה, אם מדי פעם נזכור אותה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. יש הרבה לדבר על הפרשה, אבל אני חושב שזו הנקודה העיקרית. הגאון מווילנה אומר, הוא חולק על הרמה שאומר, זה כלל גדול במעלות הצדיקים. הגאון מווילנה אומר, זה כל מעלת הצדיקים. אם אתה שואל עכשיו, איך אני יכול להגיע למדרגה של צדיק? התשובה היא, שיביתי השם לנגדי תמיד. תראה את בורא עולם מול עיניך עם כל היום, תהיה צדיק גמור.